Добрый день, дорогие друзья! Вы на канале Израиль с Павлом и Ларисой. Сегодня мы приглашаем вас вместе с нами посетить лошадиную ферму «Пустынный пейзаж» прямо в поселке Анатот в окрестностях Иерусалима, где мы живем. Мы вас познакомим с основателем фермы Шимшоном, старожилом поселка Анатот, с его сыном Довевом и его супругой Михаль. Послушаем их рассказы и, конечно же, полюбуемся их лошадьми. שלום לכולם, אני כאן בחוות סוסים באלמון ענתות. איך הגעת לעסק כזה ומה גרם לך לפתוח דברים כאלו כאן? זה סיפור ארוך, מפני שאני הגעתי לזה כבר לפני 35 שנה. פעם ראשונה שהיה לי סוס היה ב-1986. וואלה. 3 שנים אחרי שבאתי להתיישב פה, דובב היה בן 6 כשבאנו לגור פה. ילד קטן לגמרי. תינוק לגמרי, ואהבתי סוסים מהילדות, ובעיקר בקיבוץ, הייתי בקיבוץ כשהייתי נער, והם גידלו סוסים ומאוד מאוד אהבתי להיות שם בעורבה. האמת שלא נתנו לי לרכב, אבל היה לי קשר מאוד מאוד מיוחד לסוסים, וגם בגלל המערבונים שפעם הייתי קורא. היו ספרים של מערבונים על המערב הפרוע, ומאוד מאוד אהבתי את זה. ואתה זוכר מתי השגת את הסוס ראשון או סוסים ראשונים? איזושהי תקופה בדיוק, איזושהי סיבות? בטח, 1986 קניתי את הסוס הראשון. הוא היה פה בשטח הזה, בניתי עורבה מצחיקה, וזה היה הפעם הראשונה. זה יופי. כמה סוסים יש לכם היום בעורבה? היום יש לנו 6 סוסים, סייחה אחת שנולדה פה לפני 10 חודשים, ועוד 5 סוסים שהם עובדים ברכיבה טיפולית וברכיבה במגרש עם ילדים, המון ילדים, גם 3 מבוגרים, אבל בעיקר ילדים. וזה עסק לא קל, צריך הרבה להשקיע, צריך לעבוד. איך אתה מתמודד עם זה? הנשמה שלי פה. איזה יופי. אני מתמודד עם זה פה כי אני מאוד מאוד אוהב את זה, ורק שתבין, אני כל החיים שלי הייתי מורה. 43 שנים הייתי מורה וסגן מנהל בבית ספר תיכון. הייתי מתחיל... זה ניסיון עם תקשורת עם ילדים. זה דווקא פה פחות בא לידי ביטוי, כי נתתי את הספייס למיכל ולדובב, אבל בעבודה היומיומית בבית ספר הייתי מתחיל את היום שלי פה בשעה 6 בבוקר, רץ לעבודה, חוזר אחרי צהריים, עובד פה שנים על גבי שנים. גם את זה החזקתי וגם כמובן את 8 שעות בעבודה. אם יש לך כמה סוסים, אז צריך לסרוק אותם, צריך לטפל בהם, לנקות בהם. ואנחנו עושים את העבודה. רוב הפעולות אתם עצמם עושים. כל המשפחה פה נרתמת. אתה רואה, הנכדה שלי, החמודה הזאת, שירי, עובדת. הנכדה הגדולה יותר עובדת. מיכל ודובב משקיעים את כל הנשמה שלהם פה. ואגב, הקורונה הביאה אותם לפה. לפני הקורונה הם לא היו פה בכלל. זאת אומרת, יש דברים גם טובים בנגיף הזה שהתעצבן את כולם, נכון? נכון, נכון. אנחנו דווקא בקורונה השכלנו לעשות כך שיהיה קודם כל מה לעשות בחיים. בזה שדובב בא לפה עם מיכל, בתקופה שלא היה להם מה לעשות עם עצמם, זה נתן להם את החשק לקום בבוקר. לא שיש מזה כסף, אבל זה סיפור אחר. איזושהי מטרה עכשיו, נכון, פעולות. כן. ושמשון, אתה אחד מוותיקים, מה שהבנתי. מתי הגעת ליישוב אלמון שלנו, ותספר לנו עוד משפחות ותיקים שאתה מכיר? אני הגעתי ליישוב לגור פה בקרוון
עם 3 ילדים, דובב ועוד תאומות, ב-1983, במאי 1983, ואני פספסתי את הקבוצה הראשונה שעלתה 4 משפחות ב-1982, כי אני הלכתי למלחמת לבנון הראשונה. באתי לחופשה מהמלחמה, הם כבר עלו, השיגו אותי. אז הייתי צריך לחכות שנה עד שיהיו עוד קרוונים, לא היו קרוונים, וגרנו בתנאים כמו חלוציים של חומה ומגדל, ממש ממש ככה. כמה שזה נשמע כאילו, יאללה, אתה מספר סיפורי מעשיות, לא. לא היה לנו מים, לא היה לנו חשמל, לא היה לנו בשירותים, היינו הולכים לשדה. לגמרי. כל מה שאתה רואה פה היה רק גבעות ראשים. ממש חומה ומגדל. ולפני כן היינו גרעין מיישב של 3 שנים שנפגשנו והלכנו לברר בכל מיני גבעות באזור הזה מה יותר כדאי לנו, ואני בין אלה שבחרנו את הגבעה הזאת, בעיקר בגלל המעיין. מאוד אהבנו את המעיין וידענו שזה אבן שואבת, ומשפחת פוגל, אלפגוד, קוגן, ניאזוב שהם כבר לא פה, אבל פוגל, אלפגוד וקוגן פה, ועוד 3 משפחות שגם לא פה, אני, משפחת ניב, זה בערך מה שאני זוכר. ושנחזור לנושא של הסוסים, יש איזשהו אוכל מיוחד שסוסים אוהבים, או שזה לא משנה? כן, הם מאוד מאוד אוהבים תערובת. מה שאנחנו אוכלים לחם, החלבון שלהם ניתן להם מהתערובת הזאת. זה תערובת שעולה הרבה כסף, וגם הם אוהבים מאוד חציר, הם אוהבים מאוד ירק, אבל אנחנו נמצאים באזור מדברי, אין לנו ירק פה. פעם, חודש בשנה יש פה ירק, ועד לפני 2 הייתי מוציא את הסוסים למרעה, אבל התושבים עשו לי צרות צרורות עם זה, והתלוננו ואמרו שזה מפריע להם בפחדו שהסוסים חוצים את הכביש, ולכן הפסקתי להוציא אותם למרעה. אנחנו קונים חציר מוכן שמספיק לנו לשנה שלמה. אז פעם בשנה, דווקא לפני חודש, פעם בשנה אני קונה חציר לשנה שלמה, כמות גדולה מאוד, וזה מספיק לי, הסוסים מאוד אוהבים את זה. יש בישראל איזושהי תחרויות, קונקור, דריסאז' וכל מיני ריינינג? כן, בעיקר בשפלה, בעיקר באזור השרון, באזור של האנשים שהנושא של הסוסים הוא מאוד מאוד יקר להם, יש להם סוסים במאות אלפי שקלים, והם עושים תחרויות באופן קבוע. אני לא נכנסתי לזה כי לא התאים לי ההשקעה ולנסוע ולחזור, כי צריך בשביל זה המון זמן והמון כסף. כמו שאמרתי לך, אני עבדתי כמורה, וההקמה של החוות סוסים הייתה יותר הובי מאשר עסק מכניס. והשקעתי המון כסף בלהחזיק את המקום, ולכן לא הכנסתי את עצמי לקנות קרון ולנסוע כל שבוע ולהשתמש בידע שלך כדי להשתתף בתחרויות. לא התחברתי לזה. תודה, אני מאוד מודה לך, ואני רוצה שתצליחו פה. תודה רבה. תמשיכו בחוות סוסים שלכם. תודה רבה. וזו עבודה מאוד חשובה. אנחנו אוהבים אתכם, את חוות הסוסים. טוב שיש מקום כזה, ומאוד נעים לי היום להיות אצלכם פה, כאן. ואתה לא יודע שהכל אני בניתי בידיים שלי. אין פה אנשי מקצוע, הכל בידיים שלי. הנגרות והבניין והכל. כן. ככה צריך להיות במדבר. תודה רבה. תודה. Вкратце хочу объяснить не всем понятное словосочетание «стена и башня», которое использовал Шимшон. С 1936 года именно со стены и башни начиналось строительство еврейских сельскохозяйственных укрепленных поселков. Прежде всего, из заготовленных блоков строили в течение суток оградительную стену, и в центре монтировали сторожевую башню с генератором-прожектором. Все остальное уже потом. Такой способ строительства был придуман для защиты жителей будущих поселков от постоянных нападений и военных столкновений.
שלום דובב, מה שלומך? שלום פאבל, תודה, מה שלומך? בסדר גמור. רק דיברנו עם אבא שלך, שמשון, ונהנינו, ועכשיו תור שלך, ואנחנו בחורבה שלכם, נכון? כן, בעורבה. ואני כבר מכיר את החץ. זה חץ. וזה מי זה? זה ברכה. וואלה, איזה יופי, שלום. כן, מה העניינים? סוסים הם מאוד חברותיים. אוהבים וזה אנשים. מקום קבוע שהם עומדים, חיים בלילה גם ביום, לפני כאילו כן, שנופים. השגרה של הסוס במשך היממה היא מורכבת משלושה חלקים. חלק הלילה, בלילה הם פה, בעורבות. בבוקר, בשעות הבוקר, יש להם חצר גדולה, ששם הם עומדים משוחררים. זה מאוד חשוב שסוסים יוכלו להיפגש. יש תקשורת ביניהם. המון תקשורת. זה חיה של עדר. גם בטבע וגם בשבי, סוס חייב להיות בעדר. סוס לבד זה לא טוב. כן, זה לא טוב להם. חברתית הם צריכים להיפגש. מה ששמעתי מאבא שלך שאתה בגיל 6, וגם כמובן נושא של הסוסים ראשית בדמויות שלך, אבל גם היית פה מנהל של שמורת הטבע, סיפרת, נכון? באיזה שנה זה היה? מ-2002 עד 2005. וואלה, 3 שנים כמעט. 3 שנים. כן, התחלתי בתור פקח לבד. וואלה. לא היה שם הרבה מה... זאת אומרת, זה התחלה של העניין, כן, או שזה כבר... התחלה. היה פיתוח, השקיע משרד התיירות וקרן קיימת, והמועצה השקיעו הרבה מאוד כסף. מאז זה היה $1 מיליון, היה שווה אז כמעט 5 מיליון שקל, הם השקיעו פה. ואני הגעתי במקרה להחליף מישהי לחופשת לידה. הייתה פקחית שיצאה לחופשת לידה. וחזרתי מקורס מורה דרך לענתות, פגשתי אותה במזכירות, שאלה אותי אם אני רוצה להחליף אותה עם הבטן. אמרתי כן, למה לא? חצי שנה, או 3 חודשים, או חצי שנה. אמרתי כן, נתחיל ונראה. ככה התחלתי, ואחרי כמה חודשים כבר ביקשו ממני לנהל את זה ולהתנהג כמו שמורה סגורה, ולא רק להיות פקח לבד. אז הבאתי עוד עובדים, ושמנו קופה, והתחלנו להפעיל את זה כמו אתר מסודר. ולתת שירות לאנשים שלא היה עד אז שירותים, וכביש, וחנייה, וכל מה שיש היום לא היה, זה רק התחיל. אז בנינו את זה מהתחלה. תקופה מאוד קשה. מאוד קשה. ההשקעות הראשונות, הכי חשובות. בעיקר היה קשה לי להרגיל את האנשים שעכשיו זה מסודר. כולם היו רגילים למערב פרוע, ואני הייתי צריך להיות השריף. ואתה גם סיימת קורס של מורה דרך ועבדת בזה, נכון? ועובד, ממשיך. כן, אני מורה דרך, עוסק בזה כבר מ-2005. איזה ותק, כל הכבוד. באיזה שפה אתה? באנגלית. באנגלית. ולפני קורונה כמובן היה המון עבודה, היית בשיא. היינו בשיא, הייתה לנו חברת תיירות, והתמחינו בתיירות אמריקאית אקסקלוסיבית, לאנשים מאוד עמידים ואנשים שאוהבים טיול ברמה מאוד גבוהה. זו הייתה ההתמחות שלנו. VIP מין כזה. כן. משפחות ואנשי עסקים ופוליטיקאים שמגיעים לפה. בעצם כל מי שמגיע לישראל וחיפש טיול VIP יכול היה להגיע אלינו, יש עוד הרבה כמונו. אבל אנחנו היינו מאוד טובים בזה, והיה לנו קליינטורה מאוד טובה. ונגיף השתנה כל התוכניות לצערנו כן, הרב. הכל השתנה, וביום אחד היינו צריכים למצוא עיסוק חדש. כן. ובאופן טבעי נמשכנו לפה, כי אבא שלי יצא לפנסיה, והוא היה פה כל היום. לבד, בלי עזרה. והילדות שלי פתאום התחילו לבוא לרכב, בדיוק הוא קנה עוד סוסה פונית, הוא רצה להחזיר, כי מתה לנו הסוסה הפונית, שהוא מאוד אהב אותה, אז הוא קנה סוסה פונית. ואמרנו, טוב, אז נרכב על הסוסה הפונית, ואז הוא קנה את הסוסה הזאת, שהגיעה בהתחלה כמתנה, ובסוף אנחנו שילמנו על המתנה, כי לא הסכמנו לקבל את המתנה, כי זו חברה טובה מאוד, אבל... כן. אז קנדי הגיע לפה באותו זמן, והיו פה, חץ היה פה, וברכה היה פה, אז פתאום נהיו פה 4 סוסים, אז אמרנו, טוב, יש 4 סוסים, הילדות רוכבות, אני חזרתי לרכב אחרי הרבה שנים, שלא היה לי זמן לזה, אז חזרתי לרכב, ותוך חודש וחצי, זה סיפור אישי, זה כל הכבוד. אז אתם עוזרים לאבא, יש לכם תקשורת עם ילדים מקומיים, ומי יותר רוכב, בנות או בנים?
תראה, רכיבה טיפולית היא כן. לא מגדרית. אוקיי. והיום הנושא של רכיבה טיפולית הוא הנושא היותר בולט ברכיבה בישראל ובעולם. רכיבה ספורטיבית, אנגלית שאנחנו מלמדים פה, היא שווה בין בנים לבנות, הם מתחרים ביחד באולימפיאדה. זאת אומרת, אין הבדלה בין גברים לנשים באולימפיאדה ברכיבה. בכל מקצה אולימפי אחר, בכל ספורט אולימפי אחר, יש מבדילים בין גברים לנשים. יש נבחרת גברים ונבחרת נשים. בישראל, ברכיבה, זה בנפרד. זה ביחד. כי זה לא עניין של כוח, של מסת שריר. זה עניין טכני, אומנותי ותקשורתי. רכיבה על סוס זה תקשורת עם הסוס, טכניקה ואומנות. זה שילוב שלושת הדברים האלה. ולכן אין הבדלה. עכשיו, פה מי שמגיע בדרך כלל לרכב, ושוב, אמרתי, ברכיבה טיפולית בכל העולם, זה אנשים, בעיקר ילדים שצריכים חיזוק בתחום מסוים בחיים שלהם. זה יכול להיות בתחום הדימוי העצמי שלהם, זה יכול להיות בנושא תקשורת שלהם עם הסביבה או עם ילדים אחרים, זה יכול להיות ילדים שקשה להם ללמוד בבית ספר, אז הם באים לפה, כי פה יש להם יכולת להתבטא בצורה יותר טובה. אז זה מה שאנחנו עושים, והילדים באמת הם גם בנות וגם בנים בכל הגילאים, ויש לנו אפילו מבוגרים שבאים לרכיבה טיפולית, ויש לנו גם אנשים שבאים בשביל הספורט. זה כל הכבוד. יכול להיות שיש לכם רוכבים מנוסים לך תדע שתיכנסו למבחרת של ישראל, שתעבור שוב לאולימפיאדה כמו בטוקיו, נבחרת. אנחנו מתעניינים בתחום הזה של תחרויות, אבל אנחנו יודעים שתחרויות זה עוד אופרציה שלמה. זה להחזיק חווה ולהחזיק עוד אופרציה שלמה רק לתחום התחרויות. זה אופרציה כלכלית ומבצעית נוספת. בהשקעה, הרבה סבלנות, הרבה כל מיני גורמים. צריך פה איש מקצוע רק לתחום התחרויות. ברור. צריך פה סוסים שמתאימים לתחרויות. צריך פה לנסוע כל סוף שבוע עם קרונות, עם הסוסים, עם הרוכבים לתחרויות. זה המון עבודה נפרדת, שצריך להקדיש לה המון משאבים. ואנחנו מתעניינים בזה כרגע, אבל עוד לא בכיוון. אנחנו בעיקר, חשוב לנו להיות חווה קטנה, קהילתית, שמחברת את הקהילה ביחד, ומחברת את הקהילה אלינו, ולמה שאנחנו יודעים להציע פה, לנוף, לאווירה, הרבה חום ואהבה שאנחנו משקיעים ברוכבים שלנו, ובזה אנחנו טובים כרגע, ואנחנו רוצים גם לפתח את החווה לתחום התיירות, כלומר, לאפשר לאנשים שרוצים לטייל במעיין, ביקב, ולעשות איזה פעילויות פה באזור, לעשות ביקור אצלנו, ארוחה אצלנו, אולי ערב אצלנו, כל מיני דברים, אז אנחנו גם מפתחים את התחום הזה עכשיו. כל הכבוד, אני מאוד מודה לך, ושתצליחו, שכמה יותר לקוחות תגיעו לכאן, ושנגיב תעבור כמה שיותר מהר, ותיירות תחזור, וכל התוכניות שהתבצעו כאן. כל הכבוד לך, מאוד מודה לך. גם לך אני מאחל אותו דבר, בתור מורה דרך, שמהר תחזור להדריך תיירים. תודה רבה. יופי. שלום מיכל, מה שלומך? שלום פאבל. מה העניינים? הכל בסדר, תודה רבה. הכל בסדר? אז יופי. אני שמעתי גם שיש איזשהו יחס לחוות סוסים או משהו כזה בחיים שלך, לא? נכון. אני נולדתי במושב מרחביה בצפון הארץ, בעמק יזרעאל. ואני נולדתי בחוות סוסים. אצלנו בחצר היה באופן קבוע סוסים. סבא שלי רכב, אנחנו רכבנו כילדים, בשדות, לא באופן מקצועי, לא באופן ספורטיבי, פשוט בתור ילדים, טיולים עם סבא. כעבור שנים, אימא שלי הקימה חוות רכיבה טיפולית. וואלה. ביחד עם סבא שלי, אחת החוות הראשונות בארץ. והיו גם במרחביה, היו המון רוכבים מדי יום, החווה פעלה 20 שנה, עד שהיא נסגרה לפני פחות או יותר 10 שנים. היו לנו הרבה סוסים והרבה מדריכים, וככה אני בעצם גדלתי ונשמתי והתחברתי לסוסים ולנושא של רכיבה טיפולית ולהשפעה של רכיבה טיפולית על ילדים מגיל צעיר. ובסוף מגליל עברת לכאן, למדבר יהודה. בסופו של דבר בחרתי לבוא לגור בענתות אחרי אהובי
דובב, אהבה הביאה אותי לענתות, בחרנו לגור כאן, ובעצם עזבתי את החווה בצפון והגעתי הנה. במשך השנים החווה הזו הייתה תחביב משפחתי של שמשון בעיקר ומעט שלנו, ועכשיו בעקבות הקורונה זה הפך להיות תחום משמעותי וחשוב למשפחה, ובעצם אני בתוך זה כמו סגרתי מעגל וחזרתי לאותו מקום של הילדות שלי. איזה יופי, כל הכבוד, ואת ממשיכה פה עבודה שאת אוהבת, עסק שאת אוהבת, וגם יש לכם כאן תקשורת עם ילדים מקומיים, נכון? נכון. בעצם התפקיד שלי בחוות הסוסים הוא לקבל את הרוכבים, לקבל את ההורים שלהם, כשיש שיעורי רכיבה אחר הצהריים אז אני נמצאת פה, לראות שהכל בסדר, שמדריכי הרכיבה יכולים לעבוד בראש שקט, שהילדים מגיעים בזמן, ששמים קסדה בזמן, נכנסים למגרש הרכיבה, ושהכל ככה מתנהל כמו שצריך. גם נכדה שלנו מגיע אליכם. את הנכדה המתוקה שלכם אני מקבלת גם כן, והכל באווירה נעימה וטובה. זה חלק מהתפקיד שלי פה. כשאני הגעתי לכאן, אני באמת הרגשתי שהאווירה פה מאוד חברותית, ביתית כזאת, שכל ילד יודע אחד לשני, מאוד מתלהבים, ויש לכם מדריכים טובים, נכון? כמה מדריכים יש לכם כרגע? יש פה 3 מדריכי רכיבה, מאוד מקצועיים, מהשורה הראשונה, מדריכים בוגרים, בכירים, הם בתחום המקצועי, עושים עבודה נהדרת, ואני בתחום הקהילתי, בתחום הרגשי, כשמגיע ילד ואין לו סבלנות לחכות והוא רוצה כבר ללכת לסוסים, אז אני ככה מקבלת. הוא חושב שהוא כבר רוכב מצוין, מקצועי. כן, ומתי תורי ומתי אני. אז התפקיד שלי פה זה באמת לראות שהדברים מתנהלים בצורה נעימה וכל ילד מקבל את המענה הרגשי שלו, וההורים שלו מרגישים פה בנוח, כדי שבעצם כל הדבר הזה יפעל בהרמוניה. אני חושב שיש איזושהי תעסוקה טובה לילדים, כי באמת יש פה לנו יישוב מאוד קטנה, אין כל כך הרבה פה בידור או משהו. יש חוגים כל מיני, אבל זה טבע, זה טבעי, סוסים. נכון. נכון שזה חשוב לילד שיש דבר כזה כאן ביישוב. נכון, החווה השנה, בשנה האחרונה, הפכה להיות כמו אבן שואבת להרבה ילדים ומשפחות ונוער, שמגיע הנה אחר הצהריים, אם בשביל לרכב, אם בשביל להביא לסוסים תפוח, קליפת אבטיח, גזר, לראות מה שלום הסוסים, לראות מה שלום הכלבים, לבלות כאן, לאכול ארטיק, לקנות גבינה טובה. באמת האווירה בחווה זה התרומה שלנו לקהילה. כל הכבוד לכם. גם שמעתי שבזמן האחרון יש לכם כל מיני גבינות כאן, מה שהבנתי מחבריו של דובב. נכון. שתספרי כמה מילים על מה הקטע של החברים שלכם ומאיפה גבינות המצוינות האלה. בזמן האחרון הגיעו אלינו חברים מחוות הרועה העברי שנמצאים באזור מישור אדומים בגבעות. יש שם חווה של נוער שמתעסק בסדנאות שהמטרה שלהם היא בעצם סוג של שיקום, סוג של תעסוקה לנוער שהוא אולי נפלט מהמערכת הרגילה, מבית הספר, מהמסגרת הקונבנציונלית, ושם הם עושים כל מיני סדנאות, יש להם סדנה של בית בד, מכינים שם שמן זית, מכינים גבינות, יש להם כל מיני תחומי תעסוקה, סוסים, עיזים, שהם מטפלים, ואנחנו שמחנו לקבל תוצרת שלהם. למעשה הנערים מוכרים את התוצרת שלהם, שהיא תוצרת איכותית ממדרגה ראשונה. אני גם טעמתי כבר פעמיים, זה מצוין, זה גבינות טובות, כל הכבוד להם, ואני רוצה גם, אם אתם בקשר איתם, אני מוכן לעשות סרטון לגבי את החוות שלהם. אם הם מעוניינים, אין שום בעיה, אנחנו נגיע, נספר להם. זה פרויקט מאוד מעניין, מרגש, והמטרה שלו היא חינוכית, קהילתית, ואנחנו שמחים לתרום את התרומה שלנו. כל הכבוד, זה פשוט כל הכבוד לכם. זה הזדמנות בשבילנו. אני מאוד מודה לכם, ותודה רבה על האירוח הזה, ונהנינו מצוין. עכשיו אנחנו גם נסתובב, נראה את הסוסים, והשדה שלכם והכל.
תודה רבה. ברוכים הבאים. תודה רבה. Одно из направлений этого центра конной езды – иппотерапия, а проще оздоровительная езда. Общение с этими удивительными животными, лошадьми, благотворно воздействует не только на физическое, но и на психическое состояние человека. Есть лечебные программы для взрослых. Также специалисты разработали особые программы со специальными упражнениями для детей. Уже через несколько занятий можно увидеть значительные изменения в поведении ребенка. Замкнутые дети раскрепощаются, обретая чувство собственного достоинства. Действительно, ведь ребенок, управляя этими сильными и большими животными, понимает, что ему это удается, и, конечно же, повышается и его личная самооценка, и его уверенность в себе. Проходят страхи, улучшаются речевые навыки, и многое-многое другое меняется в положительную сторону. Опыт общения с лошадьми открывает окно в новый удивительный мир. Жизнь ребенка окрашивается яркими красками. Вот такая дружелюбная домашняя атмосфера на маленьком ранче «Пустынный пейзаж». Пожелаем ее владельцам удачи, терпения и процветания. А вам, дорогие зрители, передаем жаркий привет из пустыни с пожеланием здоровья, хорошего настроения и до следующих встреч.